את הפינה הערב נקדיש לצופי חדשות 10, שעל המרקע שלהם מופיע דיפלומט מעודן ושוחר שלום, שמשתוקק לקרב לבבות באמצעות הספורט, ושמו ג'יבריל רג'וב. הנה רג'וב עושה צחוק מהצופים. אתה רואה מצב שבו נבחרת פלסטין, פה מאחורינו שמתאמנת, יכולה לשחק מול נבחרת ישראל מתישהו? בוודאי. אין לנו טענה לרג'וב, אלא לכתב, חזי סימנטוב, שלא מאמת אותו עם האמת, ההפוכה 180 מעלות לפוזה המצחיקה שלו. עכשיו, מילא לא נעים לך להתאמת איתו, לפחות תעשה את זה אחר כך בקריינות. אז כיוון שסימנטוב מכר לכם בלוף על רג'וב, ואחר כך גם בחר לא להגיב, הנה מה שבאמת חושב רג'וב, וגם אומר לקהל שלו, ולא לכתב ישראלי שמשמש ניצב בהצגה שלו. في حدود صلاحياتي. أي واحد بدخل في أي نشاط مشترك مع الإسرائيليين أنا حشطب حشطبه من كشوف الاتحاد سواء كان لاعب أو مدرب أو حكم وأنا بقول لك لن أقبل ولن أسمح أن يكون هناك أي لاعب مشترك بينهم הוא גם הוסיף הצהרה לפי הכל נורמליזציה בתחום הספורט עם הכיבוש הציוני מהווה פשע נגד האנושות. בהמשך הרעיון שואל אותו סימנטוב שאלה נוספת. שימו לב לתשובה שמשיב הפציפיסט. אומרים עליך שאתה נלחם בישראל בספורט, בפיפ"א ובזירה הבינלאומית. מה רע בזה? מה יותר טוב? להילחם בספורט או להילחם במשין גאנס? קצת מצחיקה כל ההצגה הזו, אבל משהו בכל זאת יש בה. רג'וב כבר מזמן לא מפנטז על מכונות עירייה. הוא יותר בקטע של נשק גרעיני. וסמעתו מנה לישראלי ירפת. מעליש, טוב, מעליש. אנחנו בדיר ברק, חתה לאן מעניינדנש נווי, בס וחיית רבק לו עניינדנה נווי, מן הסובח חל נסתכדמו. באמת בשביל מה צריך מכונות עירייה? יפה, כן, תסתכל, תראה, כולם. כל העיניים מסוימים. בוא נתחיל פרה פרה, מה שנקרא. נפגשת איתו כל פעם, לא? נפגשתי איתו, כולל באוני איש נחמד, והוא איש שמואמין בשתי מדינות, ובעניין הזה של שיתוף פעולה אומר דבר מאוד ברור. הוא אומר, אחרי שיהיה שלום ותסיימו את הכיבוש, כן, בוודאי, יכול להיות טורניר בין נבחרת ישראל לבין נבחרת פלסטין. אתם שולטים בנו. רגע, שנייה, הוא לא בעד זכות השיבה. הוא לא בעד? לא, הוא אמר, והוא גם אמר שהכותל המערבי יישאר בריבונות יהודית. אז להקשיב לג'יבריל רג'וב אומר את זה גם בערבית. אז יש בזה היגיון. ולגבי העניין המנשק הגרעיני, אני מניח שזה לא היה ברצינות. בסוף צריך לבדוק. לא, כי ראינו בדיוק שנייה וחצי. בואו, צריך לבדוק מה ג'יבריל רג'וב עושה, וג'יבריל רג'וב היום לא מחבל ולא פועל באלימות נגד ישראל ויש לך הוכחות שכן? יש לך הוכחות שלא? כן, בוודאי. איך אתה מנקה את הרוצח הזה? הוא לא רוצח. איך אתה מנקה את הרוצח? איך אתה אומר שלא מחבל? את מי הוא רצח? הוא באינטיפאדה היה חיים, הוא מחבולת חברות. אני רוצה לספר לך. איך אתה מדבר ככה? אני רוצה לספר לך. אני אומר לך את המציאות. הם נפגשים בקפריסין, בבית מלון חמישה כוכבים. אנשים נפגשים, בנים חברים. חבר'ה, מי שנפגש איתו זה הממשלה הישראלית, ומי שנפגש עם ערפאת זה ביבי חבר שלך. אפשר קטן? שגם רוצח, לא? אפשר, כן, תשמע, אני לא בא מדבר חברים, לא חברים, אני רק רוצה לספר, שוב, אויבים לפעמים צריך לשבת איתם, אני לא אומר, אבל בוא נגיד קצת על ג'יבריל רג'וב. אני ב-99, שנפתח עיתון כל הזמן, הרעיון, בגיליון הפתיחה זה היה המקומון של מעריב, ואז היה רעיון עם ג'יבריל רג'וב. איפה נערך הרעיון? אתם יודעים איפה? תחנת המשטרה של ג'יבריל רג'וב. תחנת המשטרה הזאת אינה קיימת יותר. מדוע תחנת המשטרה הזאת אינה קיימת? בתחנת המשטרה הזאת בוצע לינץ' והוא נתן תאורה? הוא נתן תאורה? אני לא אכפת לי, הוא מפקד. הוא מפקד, הוא המפקד גזרת רמאללה. מבחינתי, מה שהיה שם, והעובדה שאחר כך, אגב, הוא גם זה שלא ענה לטלפונים של מופז, וכנראה של ברק, לחלץ את מדחת יוסף. אולי תעשו שזה אתה לא מגן עליו. האיש הזה הוא תינופת, האיש הזה הוא מחבל, ואין לי שום שיג ושיח. והיום הוא לא פועל נגדך באלימות. איך אתה מגן על כל רוצח פלסטיני? אני לא מגן על רוצח, אני מגן על המציאות. והמציאות היא שזה האויב שלך, שאיתה אתה צריך לעשות שלום. יריב, תראה.